כן, אבא. תביא לי בבקשה את הקלסר מהמשוכן עבודה. בסדר. בבת אחת הכל השתנה. יום רגיל ואפורי הפך פתאום ליום המשמעותי בחיי. רצתי במהירות ל-770 לזכות להתפלל מייריב עם הרבי שליטה. עם סיום התפילה החל הרבי שליטה לומר את השיחה המרישה. כל חסני שמחה שלך לפתע מתחילה שיחה בביטול חסידים מילה לא מאבדים דברי אלוהי כים דבר מלוכה לפתע משתנה נימה מוקים כולם את האדמה פני קודשו יוקדות ידיו רועדות כל מילה חותכת הדממה האם תכן שתרם למושיע לא הועיל ולא הצליח כל מה שנעשה היה להגיד לשם עושה את העניין עליכם הסוכות שמתכל כתם להביא מושיע מיד Setz am Oblig im Maschirchen, take it from Yad Mamosh. Ae, amum, ani, oda, dvarim, meadedim, sidim, bechol pinta, mitvadim, ameser, alibi, charut, lakachat, achrayut. Ae, of
שוב.